בסרט הזה תפגשו אנשים שהסכימו לחשוף דוגמאות של ההתמודדות הכואבת שלהם מול הממסד ובעלי הכוח במדינה. האנשים הללו הם לא יוצאי דופן, הם מייצגים תופעה רחבה בחברה הישראלית שנוגעת בכל אחד מכם. אני בטוח שלא רק אנחנו נמצאים במקום הזה של עוגמת נפש מול הרשויות. אני, המניח כמוכם וכמו הרבה אחרים, מתמודד לא פעם מול מוסדות ענקים, גדולים ממני פי כמה. וכמו כולנו, גם אתם וגם אני הפסדנו. אמרנו כואב, אפילו כואב מאוד, צעקנו, אף אחד לא שמע. רציתי לדבר איתכם על בעיה שמאוד מאוד מפריעה לי, וכנראה שגם מפריעה לעוד הרבה אחרים במדינה שלנו. השכר דירה. אני בתור סטודנט שגם עובד, מאוד מאוד קשה לי גם לשלם את השכר דירה, ובקושי לגמור את החודש. אני מתאר לעצמי שאני לא הבודד במערכה הזאת. אנשים מכירים את המצב בעיקר של הגרושים גרושות היום בארץ. אתה פשוט לא מצליח להתמודד עם החיים בשכר של 6,500 או 7,000 שקל, ומצפים לך ל-12 או 13 שעות עבודה. ואני בתור אבא עם הסדרי ראייה, מציבים לי כל הזמן עובדה. אתה הולך לראות את הבנות, אתה פשוט מפוטר. לא רואים אותנו בתור בני אדם, רואים אותנו בתור מכונות. האופטימיות שהייתה בי המון שנים, והחיוך הגדול שהיה מרוח על הפנים, כבר לא קיים. הסבא שלי הוריש לילדים שלו קרקע חקלאית שקנה בשנות ה-40 באזור הכפר ג'ליל אל-קבליה, בגלילות. החלום שלו היה שזה ישמש כנחלה משפחתית לעתיד. יום אחד נודע לנו לגמרי במקרה שהקרקע כבר הופקעה לצורך הקמת מתקני חברות הדלק והגז במתחם. אנחנו נשארנו בלי החלום, בלי הקרקע ובלי הכסף. אז מי נהנה מכל זה? חברות הדלק, שקיבלו מהמדינה את הקרקע שלנו במחיר מצחיק ומכרו אותן הלאה. כל אחד שחושב על מוזיאונים, חושב על בית נחות מפואר, מקבל תקציבים, משלמים הרבה כסף לכניסה. ממש לא כך. התקציב לתרבות במדינת ישראל הוא פחות מ0.5%. מתוך זה, התקציב של המוזיאונים דל ביותר, ואם נלך אחורה ואחורה, נגיע למוזיאונים בפריפריה, ולמוזיאון הקטן שאני ניהלתי בצפת, מוזיאון בית המאירי. כדי לנהל אותו, למדתי להיות שורדת, מלחמה. בשנת 2016, מוזיאון בית המאירי קיבל תקציב ככה, של 180,000 שקלים, ותוספת קטנה מתקנת המוזיאונים של עוד 56,000 שקלים. מתוך זה צריך לשלם משכורות, לתחזק מבנה אבן עתיק גדול מאוד, אוסף יוצא דופן שנמצא שם. נולדתי ב-1947 בקיבוץ איילת השחר. ב-1948 מלחמת השחרור, הועברנו כל הילדים עם האימהות לחיפה. היחידי שהיה בלי אימא זה אני. בגיל 17 קרה לי משבר נפשי, אושפזתי ל3 חודשים. מה שאני רוצה להשיג כאן זה פשוט למחוק קצת, אם אפשר, את הסטיגמה הזאת הנוראית. הסטיגמה הנוראית שנכפתה עליי, לא באשמתי, שלא נתנו לי להתקדם מבחינה מקצועית בעבודה. למדתי כלכלה, פסיכולוגיה, מדעי המדינה, יחסים בינלאומיים וסוציולוגיה. חשבתי שהוכשרתי לכל התפקידים הכלכליים והחברתיים בקיבוץ, להפתעתי לא בחרו בי אף פעם. לנו אכפת, לכם אכפת, ולכן ביחד נוכל לעשות משהו שכל אחד לחוד לא יכול לעשות, זה בטוח. אני מאמינה גדולה בשיתופי פעולה, ויודעת שרק יחד נשרוד. כולנו שווים, בואו נעשה את זה ביחד. אנחנו נצטרך להתארגן ביחד, נצטרך לעשות משהו לעצמנו. יותר מזה, אנחנו גם מסרבים כל התערבות פוליטית. היא צריכה להיות רק ארגון של אזרחים, מנוהל על ידי אזרחים, למען אזרחים,
וכל אזרח ישראל באשר הוא, יהיה אשר יהיה, אבל הוא אזרח ישראל, רשאי להיכנס, להיות חבר ולקבל את כל ההטבות שהארגון הזה ייתן לו. יש לנו חזון עם מטרות ברורות, יש לנו תוכנית ברורה, יש לנו תקנון ברור. תראו שאפשר לארגן את עצמנו בצורה כזאת, שנהיה ארגון חזק, ארגון גדול, שמשפיע ואף מכריע. ואם אתם מסכימים איתנו, אנא תעזרו לנו. אני מאמין שביחד יהיה הרבה יותר קל ומשתלם. אז בואו נעשה את זה ביחד. אז בואו נעשה את זה ביחד. בואו נהיה כולנו ביחד לאותה מטרה. תודה.